שבוע מפתיחת המונדיאל בקטר, העולם כולו, מיליארדים שנושאים את עיניהם למגרשי הכדורגל, לראות את השחקנים הטובים בעולם, נאבקים בדרך לזכייה בגביע העולם בכדורגל. אבל מסתבר שבמונדיאל הנוכחי הזה, הכדורגל הוא רק משני למה שקורה שם. הבטיחו לנו כדורגל ללא פוליטיקה, הבטיחו לנו שקטר נפתחו לעולם, ואת המונדיאל הזה הם יערכו כחלק מהפתיחות שלהם לעולם המערבי כולו. אלא שמסתבר ככל שהימים עוברים, שהאנשים הקטרים, האזרחים ומארגני התחרות, נשארו כנראה כפי שהיו עוד ועוד אירועי אלימות, תקיפה ואנטישמיות כנגד השליחים הישראליים, השדרים הישראליים שנמצאים שם במקום. כל סממן יהודי או ישראלי מיד חוטף מתקפה גדולה, בדרך כלל פרו-פלסטינית, מאנשים שמסתובבים שם באזור, עד כדי כך שאתמול קיבלו הוראה הצוותים הישראליים שלא להראות שום סממנים ושום סמלים של תקשורת ישראלית. הדבר הזה הוא מצער ועצוב מאוד. הרבה מאוד אנשים הגיעו עם ציפיות שהנה נפתחנו לעולם הגדול, העולם מקבל אותנו, העולם מכיר אותנו, אבל דווקא אז המציאות תופחת על פנינו. בעולם הערבי שונאים את מדינת ישראל, שונאים את מדינת היהודים. הרבה מאוד אנשים שהגיעו לקטר נאלצו להתפכח מאותה אשליה שבה הם חיו, שרק אם אנחנו ניתן את כל מה שרוצים אויבינו, אז הם ירצו בנו ויקבלו אותנו. אבל מסתבר שבסופו של דבר אויבינו עדיין שונאים אותנו, עדיין מתנכלים לנו, וכפי שאמרנו כבר פעמים רבות כאן, המונדיאל הזה הוא מונדיאל עם כוכבית.